אז מה, אתם רוצים ספונטני, כל אחד הולך למצלמה אומר מה בא לו ואז נערוך מזה? לא, נראה לי נשב ביחד ואחד מדבר. יש גם נק מייק אחד עם סאונד מעולה ששמים אותו. לא ברצינות, יושבים רבתנו, פתיחת... ברצינות. יושבים רגיל, ארבעתנו, ומישהו אומר, ברוך, בואו. הנה, הנה, זה קורה, זה קורה, זה קורה, זה קורה, זה קורה. תביא אותה, תביא אותה. שלום, אנחנו סוף. ברוכים הבאים לאדסטארט שלנו. תבנה לי. מה לבנות לך? את הלגו. בבקשה. ברוכים הבאים לאדסטארט שלנו. בזמן שאנחנו בונים לגו לכל הילדים החמודים של כל סומסום שעשינו את כולם ביחד. סליחה. תכף זה בוא נעשה שנייה שקט. פיו. ותגיד שלום. גומה, ברוכים הבאים לאדסטארט של סומסום. ואנחנו רוצים לשתף אתכם בזה שאנחנו הולכים להוציא אלבום רביעי חדש. עם מלא שירים יפים, הכל מקורי, מקיבוצים של כל מיני קבוצות. וגם קליפ חדש שנעשה, והחשוב מכל, אנחנו נשמח אם תשתתפו איתנו במסע הזה, שלמסע הזה קוראים 50,000 שקל. תביאו לנו, בואו רביעי של סומסום.